מבקתת בונום אל בקתת רוברט לן, דרך הערים. אבל זה הנוף לתחילת היום. וואי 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 וואי. היא עד לנקודת מפגש עם מסלול של אתמול, זאת הנקודה, ורואים את הנקודה מצד ימין, ממשיכים לעלות, אחרינו עוקבת קבוצה עם פרד ומדריך, ואנחנו ממשיכים לעלות עד לכל דפורס. מה נשמע קרמל? מה יש לך להגיד על היופי הזה שאנחנו כאן? באיזה גובה אנחנו קרמל? 2,700. אנחנו מסתכלים עכשיו לכיוון איטליה, שם זה קול דה סייז, מעל אביב זה קול דה סייז, שימו לב שבאיטליה יש עננים, אצלנו לא. והמון בלון זה שם, אתה יודע מה, יכול להיות שהמון בלון זה זה שרואים שם בולט למעלה, אני לא בטוח. ולמטה כאן זה אגם, ברח לי השם שלו, שלא עלינו אליו. לגז'ווה, כל הכבוד. והנה כאן, זה הדרך שהלכנו אתמול, היא רובה עדיין בצל, אבל רואים את היער שעברנו ואת העלייה שאחרי הבקתה, לא רואים את הבקתה, רואים זה משהו כמו הבקתה, ורואים ממש טוב את הדרך שעלינו. וזאת העלייה שעלינו לכל דבונום, כל דבונום זה ממש כאן, ממש כאן, קול דה בונום, כן. וכשהיינו בקול דה בונום, המצוק הזה היה נראה ממש גבוה, אבל הוא מתחתנו. ועמוד חשמל הזה ממש היה נראה גבוה, אבל גם הוא מתחתנו. והנה קרמל כאן. מכאן ממשיכים לרדת ולעלות בדרך לא דרך, חצי מסומנת. טוב שהיה לנו מפה טובה באפליקציה. לפעמים גם אפילו התווכחנו איפה הדרך עוברת. השלגית הראשונה. אבל יופי. תכף תחכן לשנייה. וואו. איזה יופי. עוברים על שלגיות, שולגיות, איך אומרים? מעניין. הנה מה שירדנו מלמעלה. זה ספטמבר וכבר אין הרבה שלג, אז אתם רואים מעט שלג יחסית. ומאחוריי הנה כאן אגם שהוא בסוף של קרחון. השפה שלו הייתה קרחון. הנה הם שם רחוק, אני אשתדל להתקרב אליהם. אפשר לראות שהדרך היא כזאת מלאה אבנים, לא ממש סלולה. יפייה, לאט לאט מתקרבים למעלה. הנה רפאל, והנה עלייה. אבל זה לא הפס האחרון שלנו. אבל אני אעשה וידאו. וואו, איזה יופי, איזה יופי, איפה שאנחנו עומדים, וואו, וואו. עכשיו את רואה את הרכס הבא, את רואה את המעבר? כן, זה הפס הבא שמחכה לנו. זהו, נגמרה לי הסוללה, אין יותר סרט, אני משלים עם כמה תמונות יפות של אביב, בדרך לעלות עד לבקתה, רואים את מיכל, זה מעבר המים, מתחת לבקתה, עוד 300 מטר עלייה, רואים, תכף נראה את הבקתה, עוד קצת, עוד קצת לעבור שלג, הנה הבקתה, והגענו, הנה החתול השחור שחיכה לנו. ביי ביי.